מה נשמע? קוראים לי אילי קונפינו, נולדתי ב2 לדצמבר 2002. גדלתי בסביון, ששם הייתי בצופים ובכדוריד. בצופים הייתי מכיתה ד' עד כיתה י"ב. הייתי מדריך 2 ושנה האחרונה שלי הייתי בראש מחסן. בכדוריד הייתי מכיתה א' עד כיתה י"א, שבעצם הבנתי שאני רוצה להתחיל להתכונן לצבא בכושר קרבי. שיבוץ הצבא קיבלתי בתור לוחם הנדסה קרבית, ששם עשיתי 8 חודשי הכשרה ו4 חודשים של קורס מ"כים. קיבלתי שיבוץ של מפקד בגדוד. הייתי חצי שנה באיו"ש, ואז פרצה המלחמה. 1.5 שנה הייתי בעזה, ואז גם עוד 4 חודשי מילואים שקיבלתי ישר. ואחרי שהשתחררתי, החלטתי לעבור לגור בנווה חריף, שזה קיבוץ בערבה, לעבוד שם בתור קצין ביטחון בבית מלון. וזהו, והנה אני מגיש בקשת הצטרפות אליכם.